זוהי, בואי, קדימה. איזה ענקית? מה העניינים? למה? כי אני רוצה קודם להגיד לה שלום. הבנתי. שלום! שלום! תראי, יואי, היא מזהה אותך. היא עוצרת לכולם, אבל זה חיבוק אחר מה שהיא עושה לך. כן, כן. יואו, זה מרגש. כן, רגע. נכון. תודה. נכון? היי. סליחה על חוסר ההתייחסות. שאני לא, איך קוראים לה? אנחנו קוראים לה עוד נקודה. זוהי. זוהי, כן. הנה עושה פיפי. מהתרגשות. לא, אבל שמי, היא יוצרת ומלקקת אנשים, אבל לא ככה. היא מזהה אותך, יואו, זה מרגש שהיא מזהה אותך. זה גם מרגש. איך היא גדלה? מדהים. רגע. מה מתוקה? היא לא מבינה מאיפה באנו לה. כן, תראי איך היא מנסה לקפוץ עליה. לא, בואי, כן. מותר להרים אותה? זה לא אני. היא לא אוהבת. כי היא לא רגילה, אנחנו לא מרימים אותה. לא צריך. רוצה דינקה? וואי, אני מתה לראות מה יהיה. כן. ביי. היא בשנייה מוכרת אותי והולכת איתך. איפה השארתם אותה? שמה לבד את הזה? את הכלבה? אבל גנבו אותה? מה, ברור, פה נתניה? לא, בדינקה לא. איזה כלבה מהממת. מה זה מרוטה? דינקה. כן? היא עדיין כאילו ממשיכה, יפה, ממש לא. נכון שהיא מהממת? יש לך מה, היא גם נראה אותה שאת הולכת איתה, היא באמת כזאת... כן, למדנו הליכה וזה. טוב, תתכוננו לקטע מרגש. לא יודעת. בואי נראה. מי זה? אמא, הנה אמא שלי. כן, אני מכירה. אמא, זה מכירה. שתיהן מכירות? בטח. אמא זה נקי. כן, זה כבר לא... וואי. מי זו? היא קודם כל לקקת לה את לה. תהיי רק עם היד על הזה, כי... אמא, מה זה הראש של זה? איזה ענקית, וואי. תראי מה זה. היא בטוח מכירה אותה. או שככה היא מתייחסת לכלבים. לא היה דבר כזה, לא. זה ליקוק קטן, להריח, לא ככה. לא, היא מזהה אותה. יאז. כמה מתוקה. תראי רק שהיא לא מהכביש. מי זו? דינדוש. אמא היא ענקית. איזה יפה. רגע, מי זאת? זו אחיינית שלך? כן, אחיינית, הבת של אחותי. כן, היא ענקית, אמרתי לך, גם זוהי תהיה ככה. יש לה פוטנציאל יותר גדול, כי הלוואי. ההורים של דינקה... למרות שאורן אומר שדווקא אחותה תהיה יותר גדולה מזוהי, שהיא כבר יותר... אחותה? פיזית? כן. לא, אל תשבי לאחות, אני משווה לדינקה, אני לא יודעת. היא מבינה, אני לא יודעת. תראי. זה. אני לא יודעת. תראי. את יכולה להראה לי את זה, אני דינקה. בואי. רגע. הפיפי של הילדה. כן, אני מכירה אותה. דווקא דינקה נראה לי פחות מתרגשת, את יודעת. איזה יפה, מה זה לדבר הזה. רגע. היא חונקת אותה. אז מה, את עכשיו מבלה הרבה פה? היא? רק מאתמול. היא באה ממש לביקור של לישון? איזה כיף. רגע. כולה הזה התחרבש פה.